היי חברים, כאן דור סמואל אור, ואני נמצא כעת בעיר שנקראת פלהם, אחת מערי הלוויין של בירמינגהם באלבמה. וכאן זו דוגמה לשכונה, או למעשה עיר מבוססת, שמבחינת תהליכי הפיתוח, נגיד, והפוטנציאל של, נגיד, קפיצה והשבחה, אולי זה קצת פחות, אבל מצד שני מדובר פה באוכלוסייה מאוד חזקה. אני אסתובב פה מסביבי, תוכלו גם כן לראות איזה בתים כאן יש באזור הזה, ואפשר לראות כאן הבדל מאוד משמעותי לעומת הבתים שראינו בסרטונים הקודמים שאני העליתי. פה מאחר והאוכלוסייה כבר היא מבוססת, זה יתאים. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על משקיעי נדל"ן שיבואו למקום הזה להשקיע בו, זה יתאים למשקיעים הרבה יותר סולידיים שרוצים לי את הוודאות ולהתעסק עם אוכלוסייה הרבה יותר איכותית, אוכלוסייה שבמעמד סוציו-אקונומי גבוה יותר. מצד שני, הסיכון וסיכוי הולכים יד ביד, ועליית ערך יש מן הסתם פה במקומות האלה, אבל תהיה פחות מטאורית מאשר האזורים כמו שדיברנו קודם, באזור של קרסטווד, באיירונדייל. במקומות האלה שכבר יש עלייה מאוד משמעותית, אבל במקומות בכלל שעדיין נראים ממש לא טוב, אפילו די קרוב לבירמינגהם עצמה. וזה סוג אחר של השקעה שקיים פה באזור, אבל מה שחשוב זה להבין שהנתונים ברמת המטרופולין של בירמינגהם כמובן תומכים בוא נאמר בביקושים, וזה שגם אוכלוסיות חזקות יותר יש להם את השכונות שלהם. נעשה כמו שגם אצלנו בישראל, בגוש דן, יש שכונות שמתאפיינות באוכלוסייה שונה, כמו פלורנטין, שונה האנשים שגרים בפלורנטין למשל, לא, שונים מהאנשים שגרים ברמת אביב, וזה לא שונה גם כן ממה שקורה פה. אז זו דוגמה אחרת לשכונה, אזור איכותי מאוד, חזק, יציב, בפלהם, קצת דרומית, בבירמינגהם. אז עד כאן, דרור סמואלוב, בירמינגהם, אלבמה.